דוקטור, האם מותר ללדת מיד אחרי הפלה? אנחנו מאוד מעדיפים שלא. למה? אנחנו רוצים לראות שהגוף התאושש, שכל החומר ההריוני נפלט, שרירית הרחם יכולה להיבנות מחדש אחרי שנפלט החומר ההריוני, וגם את תחזרי עד לעצמך. אנחנו בדרך כלל ממליצים לפחות לחכות למחזור, ואז להיבדק, לבצע גם אולטרסאונד, לראות שהרירית באמת תקינה, אולי לבצע בדיקת הריון באמת כדי לראות שכל החומר ההריוני יצא, ואז אם תרצי, תוכלי לצאת לדרך. כל זה בתנאי שאנחנו לא חושבים שיש איזושהי בעיה שצריך בירור לפני שאת נכנסת שוב להיריון. אבל בהפלה אחת בדרך כלל אנחנו לא הולכים ישר לבירור. אחרי 2-3 הפלות, תלוי במקרים, אנחנו יותר חוששים שאולי יש משהו שכדאי להעמיק באותה בירור. ואז אנחנו מבקשים לעשות הפסקה גם לצורך תכנון של הריון בריא יותר. שיהיה בהצלחה ובעיקר שיהיה לך החלמה טובה ובאמת אנחנו צריכים לדעת ששום דבר לא קורה סתם. קשה לשמוע את זה, קשה להרגיש את זה בזמן אמת, אבל בגדול הורדת נשמה לעולם, הייתה לזה משמעות.